ההבדל בין עסק שפורץ דרך לבין אחד שנשאר מאחור אינו רק במוצרים שהם מציעים, אלא החוויה שהם מספקים ללקוחותיהם. ברוכים הבאים לאי-קומרס פלוס, הפודקאסט בו עתיד עולם האי-קומרס נפגש עם ההווה. מכירים את המשפט אין חכם כבעל ניסיון? אני דניאל אוזן, יזם אי-קומרס ודיגיטל, ובפודקאסט הזה אביא את היזמים ואנשי המקצוע הטובים ביותר שיש לתחום האי-קומרס להציע, שיתנו לכם ערך ופרקטיקה בלי סוף כדי להפוך את הדרך שלכם לחסרת מעצורים. אז בואו נצא לדרך. היום, למי שככה רואה ולא רק שומע, יש לי פה אורח מאוד מאוד מיוחד. הבן של יזם האי-קומרס בין הגדולים בארץ, ומן הסתם יזם האי-קומרס בין הגדולים בארץ. אז ברוכים הבאים דוד ושלומי פופוביץ' או אבו פופו ושלומי אנדרוטי, מה שלומכם? בסדר גמור, תודה על האירוח. מה איתך שלומי, הכל טוב? מעולה אחי. זהו, דוד, אתה כבר פה פעם שנייה, מכיר את הקונספט, שלומי פעם ראשונה, היום אנחנו רוצים לדבר על איזשהו משהו מאוד מאוד מיוחד, אבל לפני את הכל ככה, תציגו את עצמכם, אתה דוד בקצרה, בסדר, הרוב כבר מכירים, יודעים, שמעו את הפרק הראשון, ואחרי זה נעבור לשלומי, שהוא פה האורח המעניין שלנו היום. יזם אי-קומרס, קרוב לעשור, מנהל קהילת יזמי אי-קומרס בישראל, עוזר לאנשים לעשות שינוי בחיים ולגלות את עצמם ולגלות את הכישרונות שלהם, ובעיקר אבא של שלומי, עמית ורוני, והנה שלומי פה. אז אני שלומי בן 19, הבן של דוד. אני עוסק בדיגיטל כ3 שנים בערך, וזהו. לא אנחנו... בדיוק. מעולה. אז בעצם אנחנו היום פה בפרק מאוד מאוד מיוחד, שאני ככה אתן את ההתחלה, שיצרת מותג אי-קומרס, ובזמן קצר מאוד הצלחת להביא אותו להצלחה ממשית, עם סחורות במאות חתיכות, ומחזורים של 100,000 שקלים, בכמה חודשים מאוד מאוד ספורים, וגם שורת הרווח, למי שמכירים בפנים, היא מאוד מאוד גדולה, ולא כמו ממוצע בשוק, שזה 10, 20%, 30%, אנחנו מדברים פה על מספרים הרבה יותר גדולים. אז אני רוצה ככה לקחת לך שנייה להתחלה. איך זה הכל התחיל, איך זה הגיע, למה בכלל? אז איך שהתחלתי זה בכלל, זה לא היה כיוון. אני קודם כל מצאתי מוצר שקראו לו שומר ישראל. התחלתי עוד במלחמה. מצאתי אותו, את המוצר, על ידי זה שראיתי מישהו בסטורי, אין לי מושג איך הגעתי אליו בכלל. ראיתי אותו, כאילו ראיתי את הבן אדם בסטורי, ראיתי את המוצר, וזה היה מין ידית ממד כזו, לנעילת ממד. כולם מכירים. והיה פחד מטורף, והחלטתי שאני פשוט אקפוץ על הזדמנות, ושבועיים אני, כאילו, נכנסתי לזה בידיעה שזה שבועיים, אתה יודע, לעשות את המכה כזה, ולצאת מזה. ומשם זה התגלגל לכיוון של מוצרים פותרי בעיה. הבנתי שזה הסגנון מוצרים היחיד שעובד בארץ. לא עובד בארץ, כי כל דבר יכול לעבוד, אבל זה הסגנון מוצרים היחיד שהוא בעצם, אתה יודע, קל לשחק עליו בשיווק, קל להמחיש את היתרונות ואת התועלות שמקבלים מהמוצר, ולכן בחרתי להתמקד דווקא בסגנון מוצרים הזה. וככה בעצם אחרי בערך שבועיים הגעתי מתוך סרטון טיק טוק או אינסטגרם, אני לא זוכר, לסרטון של מישהי שעושה המרת הערכה ומראה את זה, ווואו, אמרתי זה מטורף, כאילו זה מגניב לגמרי, אז אני חייב למצוא את המוצר ולעשות את זה גם. וחיפשתי באלי אקספרס, ראיתי שיש שם איזה משהו חמוד ולא משהו מיוחד, ובאמת... שזה כבר MBG מה שחיפשתי. זה כבר הכיוון של MBG. זה התחיל זה התחיל בשומר ישראל, שזה בעצם עליתם פה על הטרנד, ומכרתם את הנעילת ממד. איזה שומות ברזל, ששמים שאי אפשר לפתוח את הממד, הרבה מכירים את זה, עשו את זה מעץ ככה, בחריש למשל, העירייה סבסדה עשתה לכל בית, יש 2 ידיות עד היום, שחוסמות את הממד, שלא נשתמש, אבל בסדר, בכל זאת. ובעצם משם אתה התחלת את השיווק, הלך לך בצורה מטורפת, נכון? כאילו, מכרתם ממש כל הזמן, אני זוכר, מלאי חדש. כן, זה היה מלאי קטן, אבל כן. בשומר ישראל זה היה גם מלאי שהיה זמין ונגיש, שהיה לנו את הספק ממש קרוב לבית, ועוד לפני שבכלל הבאנו את הסחורה אלינו, כבר מכרנו כמה יחידות, בדקנו את ההיתכנות, היינו צריכים לחזור להביא מהספק עוד... הוא כל הזמן היה על הקו בין הספק לזה, כי כל הזמן אתה אומר, אוקיי, זה תכף ייגמר. כאילו, תכף הטרנד ייגמר.
אנשים עכשיו מפחדים מזה שיכנסו אליהם הביתה מחבלים. עכשיו, מה יקרה עוד שבוע, שבועיים? בבת אחת זה נפסק, וידענו את זה. אז כל הזמן עבדנו על סטוקים ממש ממש קטנים, שמשכנו מהספק. ואז בעצם שמה, שהמוצר הלך לכם בצורה מטורפת, זאת אומרת, אתה כל הזמן נוסעים, כמו שאמרתם, בין התפר לבית לספק, כדי להביא עוד סחורה, כי בעצם אתה מאמין אחרי כמה ימים, או יום-יומיים, נגמר, צריך עוד. זאת שני, אני לא רוצה עכשיו להביא כמות אדירה, שאני לא אשאר עם לייב, ואני אתקוע איתו. ואז הבנת שזה בעצם הכיוון, ללכת לחנויות מוצרים שפותרות בעיה. נכון? כן, זה הכיוון. זה one product shop כזה, להתחיל ממוצר אחד שפותר בעיה, להגיע לאיזשהו מקסימום, ואז לפתוח את הנישה, מה שנקרא, כאילו, להיכנס לכל הנישה. ואז בעצם, איך הגעת לספר ככה, עוד לפני שנייה נעצור, מה זה MBG, ככה למי שלא מכיר? אז MBG, My Bodyguard, זה ערכה להגנה עצמית לנשים, יכול להיות שחלקכם נחשפו לפרסומות שלנו, יכול להיות שלא, זה לקהל אנשי כמובן, וזה בעצם, הרכבנו ערכה כזו שמאגדת בתוכה כל מה שאישה צריכה בכל סיטואציה, קבוטון, שזה טקטיקה, זה סוג של דוקרן, כלי מילוט מרכב, הזקה אישית וגז פלפל. כל זה בצורה מפתחות, וככה בעצם הגדנו את המוצר והגענו ל-My Bodyguard שהיא היום. אוקיי, ואיך הגעת לרעיון? כן, אז כמו שאמרתי, ראיתי סרטון טיק טוק, רילס, לא זוכר בדיוק מה, ובאמת עם המוצר בעצם? כן, של מישהי בחול. אוקיי. וממש אהבתי על הרעיון, פשוט חיפשתי אותו באלי אקספרס, ראיתי שזה לא מוגד כמו שצריך הרעיון באלי אקספרס, הם עשו עבודה ממש חאפרית כזה, כאילו אין שם מה שצריך באמת, ופשוט הגדנו מחדש את הערכה, מידלנו טיפה את הבן אדם מחול, ובעצם הבאנו את זה לארץ, וכל הקונספט זה כאילו ורוד, נשי, ממש נשי כזה, וככה מצאתי את המוצר בעצם מחיפוש בטיק טוק ובאינסטגרם, וככה הגענו גם את הרעיון. ושאתה אומר ערכה, מה בעצם כאילו, שאתה אומר על זה ערכה, אני יכול להגיד הדבר הזה זה מוצר וזה שני מוצרים, מה מבחינתך נחשב ערכה? מבחינתי מה שנחשב ערכה זה כמה מוצרים שנותנים בעיה כוללת לאותו בעיה, נותנים פתרון כולל לאותה בעיה. אוקיי, שזה בעצם מה שעשיתם ב-MBG, לקחתם, אמרתם אוקיי, יש לי פה בעיה, שהבעיה זה נגיד נשים שלא מרגישות בטוחות, מוגנות, בלילה, עם כל המקרים של האונס, הטרדות וכדומה, שזה בעצם הבעיה. בדיוק. הפתרון זה הגנה עצמית. כן. נכון? ובעצם לא לקחת נגיד בוא אני אקח לך, אני אמכור ספרי פלפל לצורך העניין, או אמכור איזושהי סכין או לא יודע מה. בדיוק, אלא אתה מביא פתרון מקיף לכל הבעיה. אתה מביא לכל סיטואציה יש לך פתרון. זה יכול להתבטא גם, ערכה יכולה להתבטא גם בצורה של 1, 2, 3, זאת אומרת פתרון שהוא תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה, יש לך פתרון, כאילו יש לך את הפתרון לבעיה. ומה זה נותן לי להרכיב ערכה? להרכיב ערכה זה פשוט בידול, אתה מייצר מוצר שהוא לא קיים. אתה בעצם לא יכול להשוות אותו בסופו של דבר למוצר אחר, כי זה ערכה, אתה מוכר אותו כפתרון של הבעיה, אתה מוכר את הערכה כפתרון, ולא את המוצר כפתרון. אתה מוכר את הערכה, ממש את הערכה כפתרון. אם היינו מוכרים רק את הגז פלפל, stand alone, אז מישהו עושה בגוגל גז פלפל, מוצא את זה בכל המשווקים שקיימים בישראל. אם מישהו היה עושה בגוגל הזקה אישית, הוא מוצא את זה בכל מיני חנויות, פלוס באלי אקספרס, פלוס בטימו. ברגע שאתה לוקח את הגז פלפל, ואתה לוקח את ההזקה, אתה לוקח את הקבוטון, אתה לוקח את הכלי מילוט מרכב, וזה כל מוצר stand alone בפני עצמו, אפשר למצוא אותו לבד ומיד להשוות אותו, הגדת אותם ביחד, יצרת מוצר מאפס חדש. בדיוק. ואז לא ניתן להשוות את המוצר שלך לשום דבר אחר שקיים. זאת אומרת, אם אתה לוקח את התמונה שלנו, ואיך אנחנו מוצאים תמונות, איך אנחנו מוצאים מוצרים במקומות אחרים, אנחנו לוחצים קליק ימני על עכבר, search by image, אם אתה עושה את זה, אתה לא תמצא את התמונה הזאת אחד לאחת כמו My Bodyguard. כי יצרתם מאפס. כי זה מוצר, אנחנו קוראים לזה, לייצר מוצר מאפס, מבלי להשקיע שקל אחד על ייצור ופיתוח עם מפעל. אתה מייצר את המוצר מאפס. עכשיו, אתה לא צריך לייצר משהו מאפס ולהשקיע כל כך הרבה כסף, אם אתה מבין מה הבעיה, אם אתה יודע איך לפתור אותה, ואם אתה בונה בנדל מסביב למוצרים האלה, ואז בעצם יצרת לעצמך מוצר אחר. זה השיטה.
אנחנו קוראים לשיטה שיטת הבינדול, שהיא בעצם מאפשרת לנו לייצר את הבידול באמצעות הבנדל. אז אתה אומר היום, כל יזם שרוצה לעשות e-commerce, לא משנה מה השיטה שלו, הרי רוב היזמים שאני מכיר הולכים לדברים מאוד מאוד כלליים, תכשיטים, נכון. אופנה, כל הדרופ מאלי אקספרס, 80% מהיזמים בארץ נראה לי עושים אופנה ומגדים מאלי אקספרס. אתה אומר, פחות ללכת על, זאת אומרת, לא משנה מה הנישה, אבל לקחת משהו ומוצר שפותר בעיה, ולבנות ממנו קיט. כן, אני אומר שבישראל, בשוק הקטן שלנו, מוצרים שהם nice to have, נישות nice to have, כמו אופנה, כמו accessories, כמו הנעלה, תכשיטים וכדומה, זה מותגים שיהיה לנו מאוד מאוד קשה להקים מאפס, מכיוון שאנחנו נצטרך לחנך שוק. מכיוון שאנחנו נצטרך להסביר לאנשים מה שונה בנו מול המתחרים. העלות, יש לזה עלות, יש לזה מחיר. העלות שאנחנו נצטרך לשלם בקמפיינים כדי להסביר את זה, תעלה לנו המון המון כסף, וכנראה באמצע אנחנו כבר נרים ידיים ונוותר. אבל מצד שני, אם אנחנו הולכים למוצרים שפותרים בעיה, אוקיי, פותרים כאב, אז אנחנו יכולים להיכנס לנישה, אפילו שיש בה תחרות, ונוסיף לזה את העובדה שאנחנו קצת מבדלים את עצמנו באמצעות המוצרים, אנחנו לא מוכרים את אותו מוצר אחד לאחד כמו המתחרים שלנו, ואז בנישת כאב לאנשים יש רצון יותר גבוה לקנות. זאת אומרת, רמת הרצון של הקונה הפוטנציאלי שלנו היא הרבה יותר גבוהה במשהו שפותר לו בעיה כאן ועכשיו, מאשר במשהו שהוא nice to have, אוקיי, עוד בגד, עוד חולצה. זה כביכול מותרות, זה כזה, הוא מכניס את זה מתחת לקטגוריית מותרות, הוא לא... בדיוק. מה זה מספיק חזק כדי איך לעשות? זה כי מישהו יכול להגיד, אתה יודע, יש לי... אשתי צריכה עכשיו נעליים לחתונה, יש לה כאב שהיא צריכה לקנות נעליים. אז אני אסביר לך גם בנעליים מה זה כאב. יש היום חבר'ה שעשו עבודה מאוד יפה, אני מכיר את המוצרים האלה מזמן, גם בנעליים אתה יכול לפתור כאב, נעליים מגביות לגברים. אחלה כאב שאתה פותר. כל גבר שהוא נמוך קומה, היה רוצה לקבוע בעוד 18 סנטימטר. אז גם בבגדים, וגם באקססוריז, וגם בתכשיטים, אתה יכול לפתור כאב. יש חנות מדהימה של מישהי שנמצאת בקהילה שלנו, ביזמי e-commerce בישראל, ויש לה חנות תכשיטים של, איך זה נקרא? חלב אם. תכשיטים מחלב אם. כדי לזכור תמיד את תקופת הילדות, או תקופת הנצחה. תקופת התינוקות, אני לא יודע איך לקרוא לזה, של הבייבי שלך. זה גם סוג של, אולי זה לא כאב, אבל זה רגש. בסדר? זה כבר לא ב-nice to have. האמת שיש לה גם ספציפית הנצחה של טביעות אצבע. נכון, יש לה גם את ההנצחה של טביעות אצבע, נכון. אז זה כאב. נכון, זה נכון. כאב, מסכים איתך. אז לכל דבר אפשר לנסות למצוא את הזווית הכואבת שלו, אפילו אם אני לא פוסל על הסף מותגי אופנה, אבל אם זה עוד מותג שמוכר חולצות סטריט וויר כאלה, אז ואין לך את הבידול שלך, אז יהיה לך מאוד קשה להתחרות. וגם אני בסופו של מסכים מה שאתה אומר, במותגי אופנה זה לא אומר שאי אפשר להצליח, זאת אומרת, העקומת למידה תהיה לי הרבה יותר נמוכה, ואני אצטרך ברמת הרווח, וברמת השקעה היא תהיה הרבה יותר גבוהה. כי בעצם אני צריך, כמו שאמרת, לחנך פה שוק. נכון. אני צריך לדעת שאני נכנס לזה עם לפחות 50-60 אלף שקל שיווק, שאני יודע שזה 20-30 אלף שקל הראשונים, אני שורף אותם כדי להבין מה עובד יותר טוב, מה עובד פחות טוב. ופה במוצר שפותר בעיה, אתה אומר, זה לא קורה. אני אומר שיותר קל להחדיר מוצר שפותר בעיה. יותר קל. כמה נגיד כסף אני צריך? אם נגיד אני יודע שמותג e-commerce, מדבר איתך על שיווק. בנישות של תכשיטים, אופנה, מהניסיון שלי וגם שאתה לראות, מינימום 50 אלף שקל כדי להתחיל לקבל דברים טובים. מדבר על הרווחים באמת של רווחים של כסף שאתה מחזיר הביתה, לא עכשיו מישהו שעושה לי דרופ והוא מרוויח 2,000-3,000 שקל בחודש. בסדר, זה לא... הרמות טיפול, הוא אולי עובד לפי 40-50 שקל לשעה, זה לא באמת כסף. אז אם נגיד בנישת אופנה או תכשיטים צריך 50-60, המותג מתחיל רק על שיווק. כמה בנישה שפותרת בעיה להערכתך? תראה, בנישת אופנה, רק על שיווק, בסדר? רק שיווק. אוקיי, אז אנחנו מתחילים תקציבים ממש ממש נמוכים. אנחנו, יש לנו כלל אצבע, אנחנו לא מרימים עסק ביותר מ-5-6 אלף שקל. אלא אם כן זה משהו שהוא, אז יצא לנו גם עכשיו להשקיע אזור 25,000 שקלים, נכון? אבל זה משהו מאוד מיוחד. שמה זה הולך 5-6 אלף שקל? 5-6 אלף שקל הולך, קודם כל, סטוק בצד, בסדר? כי 5,000 שקל הולך בדרך כלל לסטוק, אבל אתה מתחיל עם שיווק
לא דורש ממך עכשיו להשכיב אלפי שקלים בפייסבוק, גוגל, אינסטגרם. כן, מתחילים עם שיווק מאוד מינימלי, עם תקציב מאוד מינימלי לשיווק. שמה זה מינימלי? מינימלי זה, אני נניח התחלתי עם 60 שקל למודעה, המודעה שהצליחה לנו הכי טוב. 60 שקל ליום? 60 שקל ליום. 60 שקל ליום. ליום, בכללי. כן. אוקיי. שיצרה רועס של 10. כן, עשתה אחלה של רועסים, אחלה של ROI. ובאמת התחלנו אותה, אני הצבתי אותה בקנווה, את המודעה עצמה, וכאילו פשוט עם תקציב מאוד מינימלי. אני חושב שמשהו מאוד מאוד חשוב שצריך לדבר עליו, זה שאנשים יש להם נטייה להשקיע בכל כך הרבה דברים מסביב. ממש. בכל הצילומים, ובכל לשלוח לכל היוצרות תוכן בארץ, ובכל ההשקעה באתר, שהם דורשים שזה יהיה עם מעצב על ומפתח על, והם שוכחים רגע ששנייה לפני הכל, זה ממש מחלת הפרפקציוניזם, ושנייה רגע לפני שאתם משקיעים כל כך הרבה כסף, בואו תבדקו את המוצר. מאוד קל היום לראות אם יש ביקוש למוצר. שמה צריך לעשות בדיוק? אז אנחנו מבצעים את בדיקת ההיתכנות, אנחנו פשוט שמים את המוצר על איזה רקע כלשהו, שמים קריאיטיב חצים, אנחנו שמים אותו עם חצים, תועלות, מה הכאבים של אתה מזהה את הכאבים של הלקוח, אתה פשוט שם לו במודעת חצים, אתה יוצר כמה קריאיטיבים כאלו שלא, אתה לא משקיע עליהם את הסכומי עתק האלו, או לא שולח את זה ליוצרות תוכן, אבל זה עדיין נראה ממש טוב, זה עדיין נוגע בכאב ממש חזק ללקוח, זה עדיין נוגע לו בנקודות תורפה, מה שנקרא, ואנחנו ממש מריצים את זה על, אתה יודע, על מודעה חיה, משקיעים בזה כאילו, אתה יודע, יש לנו איזה לימיט כזה שאנחנו נותנים לו לרוץ, נותנים לו יום, יומיים, 3 במקסימום, רואים אם יש מחירה, כאילו ככה אנחנו בעצם בונים, זה הסדר הכרונולוגי, זה כזה, אנחנו יוצרים קריאיטיבים, 2, 3, 4 קריאיטיבים, מכניסים את זה לתוך, פותחים קמפיין, אדסט, 2, 3 קריאיטיבים באדסט, ואם יש סרטונים אז גם אותו דבר, 2, 3 קריאיטיבים בתוך אדסט של סרטון, ככה נותנים לזה לרוץ יום, יומיים, 3, ורואים אז בעצם אם זה מחירה בוננזה. בדיוק. מחירה 2, אנחנו מבינים שיש פה כסף שנכנס, ומישהו שרצה לקנות. כן. ואז בעצם זה נותן את הבדיקת ההיתכנות, אתה אומר, אוקיי, יאללה, בואו נקדם את זה, נעשה את זה דברים קצת יותר בהיי. זה נותן לי ולידציה, כי אם הם האמירו לעמוד הנחיתה מאוד דרדלה ששלחתי אותם אליו. בדיוק, אנחנו גם לא משקיעים מאוד עכשיו עיצובים של... הכל שריר ושכח. בדיוק. אם לא השקענו כל כך הרבה בפאנל, ולא אמרנו אותם באפסלים של אחרי המחירה והכל, והצלחנו לייצר את אותה מחירה, מבחינתנו זה ולידציה לזה שיש, המוצר נדרש. עכשיו, אני אגיד לך מהניסיון שלי ארוך השנים באי-קומרס, שאתה יכול גם לשים $150,000, בסדר? אחד מהמיזמים, הנפילות שהיו לי בעבר, שהיו משקיעים, ששמו המון כסף, גם אנחנו שמנו יזמים, שמנו מהכיס שלנו המון כסף, וכבר פיתחנו את המוצר, והבאנו אותו מסין לארצות הברית בכמות של 500 יחידות, וניסינו למכור אותו באונליין, בפייסבוק, וניסינו לעשות קריאיטיבים, ולחדש את הקריאיטיבים, ושום דבר לא נמכר. אמרנו, אוקיי, כנראה שאולי זה לא עובד באונליין, בואו ניקח את זה לאופליין. אז השתתפנו בכנס של הנישה, ופתחנו שם דוכן, והצגנו את המוצר מול 3,000 אנשים שהם הקהל הפוטנציאלי שלנו, והוא לא נמכר. לא נמכר. אז אתה אומר, למה אני צריך לעשות כל הדבר הזה בשביל לעשות רק ולידציה, לראות שיש לי 2-3 אנשים שמוכנים לקנות את זה? ולכן אני אומר, אי-קומרס, אני חושב שאולי זה אחד העסקים עם האפשרות המהירה ביותר לוודא שיש לך עסק ביד. זה בעצם לפי הוולידציה הראשונה. לפי הוולידציה הראשונה, ואתה לא צריך יותר מדי בשביל ולידציה. אתה צריך עמוד נחיתה קלאסי, בסיסי, מספיק טוב, אתה צריך תמונה מספיק טובה, אתה צריך קופי מדויק, ואתה צריך להסביר את התועלות של המוצר. אפילו את תרגות הקהל אנחנו לא צריכים לעשות היום בפייסבוק, נכון? אנחנו עושים את זה לכל ישראל. לפי הקופי. ועם המודעה רצה, פוגשת את העיניים המתאימות, כי האלגוריתם של פייסבוק עובד מדהים, הוא יודע בדיוק מה כתבת בתוך הטקסט, הוא יודע בדיוק מה הצגת בתוך הקריאיטיב, ולפי זה הוא יודע להנגיש את המודעה בדיוק לאנשים הנכונים. אז אם כל כך הרבה עיניים נחשפו במשך 3 ימים, שזה כמה אלפי אנשים, ואף אחד מהם לא עשה את הצעד להוסיף לעגלה,
או לקנות, או אתה יודע מה, אני גם מסתפק בזה שישלחו לי הודעת וואטסאפ וישאלו אותי שאלות, בשביל לממש את הוולידציה. נדישת הגלה גם מבחינתך ולידציה או שפחות? ולידציה יותר נמוכה. אני לא הייתי מחשיב. שלומי מבחינתו זה לא ולידציה. מבחינתי זה מחירה, רק... זה את האשראי, לתת שין? בדיוק, ככה, ממש ככה. אני מחמיר עם זה, כי אני רוצה לראות רכישה באתר. ברגע שיש לי רכישה באתר, אני יודע שברגע שאני אשקיע טיפה יותר בדף נחיתה ואתה יודע, בקריאיטיבים ובהכל, אני אדע בכמעט ודאי שיקנו ממני. תראה, אנחנו לא המצאנו את הגלגל, בסדר? זה שיטת הטסטים על המוצרים. שמקורה באלה שעשו דרופשיפינג. נכון, אבל פה הכיוון הוא לא לדרופ. אבל הכיוון הוא לא בהכרח דרופשיפינג, אני לא, בוא נגיד ככה, אני לא אגיד לאנשים שאין להם עכשיו כסף להכניס למלאי, אוקיי, לשים את הכסף למלאי, אל תעשו אי-קומרס, עדיף שתעשו דרופשיפינג, אבל חכם, מאשר לא לעשות בכלל עסק. בדיוק. כי אני חושב שעסק אי-קומרס זה העסק הכי טוב, ואני חושב שזו הנישה הכי טובה, להיכנס לעולם העסקים. אני חושב שזה כרטיס הכניסה היותר קל לעולם העסקים, כי בתור יזם אי-קומרס אתה לומד כל כך הרבה דברים. הכל. אתה לומד הכל, ותקשיב. דיברנו על זה לא מזמן, בפן האישי לראות את שלומי, ועוד לא דיברנו על יזם ובן של יזם, אבל בפן האישי לראות את ההתפתחות וההתבגרות העסקית של שלומי, שהוא הבן שלי שעומד לידי, ואני רואה את הדרך שהוא עושה בתוך עולם האי-קומרס, ואני רואה איך הוא לומד את השיווק ברמה, בדיוק היום אמרתי לו, תקשיב שלומי, אני בוגר תואר שני במנהל עסקים בשיווק, ומה שאתה עושה בידיים שלך, אני לא למדתי באוניברסיטה, לא בתואר הראשון ולא בתואר השני, ואני חושב שזה, א', זה גאווה גדולה בתור רבא, ב', אני מאוד מאוד הייתי רוצה לראות עוד אנשים נכנסים לעולם העסקים, מפשילים שרבולים, מפתחים את שרי העצמאות שלהם, לומדים איך לייצר כסף, ומבחינתי אי-קומרס הוא לא עוד איזה ערוץ הכנסה, הוא לא בוא ננתק את המשוואה של מיקום וזמן, זה סיסמאות שחדל, נגמר. האמת היא שבאמת כבר בא לי להקים הסיסמאות האלה. אי-קומרס, כי אי-קומרס, ואנשים לא מצליחים להבין את זה, ואולי אנחנו מדברים על זה בפעם הראשונה. זה מקצוע. אי-קומרס, כמו ששלומי אומר, עוד גאווה, אי-קומרס זה מקצוע. וזהו, בוא נעשה סטופ, אוקיי, קאט, ובואו ניתן לדבר הזה את הכבוד שמגיע לו, להיקרא מקצוע. ואם יש לי את המקצוע בתור יזמות אי-קומרס, אני יודע לעשות אי-קומרס, אז אני יודע גם שיווק, ואני יודע גם פרסום, ואני יודע גם לוגיסטיקה, ואני יודע גם לבנות אתרים, ואני יודע גם לבנות פאנלים, ואני גם יודע לעשות שירות לקוחות, ואני יודע לעשות מחירות, ואני יודע חוויית משתמש, ואני יודע... CRO. תראה כמה דברים אני יודע בתור יזם אי-קומרס. שכל אחד יכול להפריד למקצוע בפני עצמו. כל אחד זה תת ענף בעולם הדיגיטל, SEO, תראה כמה דברים אני יכול לדעת. אז למה אנחנו מדברים על עוד הכנסה? נכון, זה יכול לייצר לך הכנסה חודשית נוספת. נכון, זה יכול לנתק לך את משוואת המקום וזמן, ונכון, זה יכול להוציא אותך מלהיות שכיר, כמו שזה הוציא אותי. אני עשיתי את השינוי. ואם אני עשיתי את השינוי, כל אחד יכול לעשות את השינוי. אבל בואו ניתן למקום הזה, לדבר הזה, את המקום כבוד שלו, ונקרא לו מקצוע, ולא איזה תחביב. עכשיו, אתה יודע, יש כאלה ששומעים אותנו ויגידו, בסדר, שלומי הצליח כי הוא הבן של דוד, ובטח הוא לימד אותו הכל. אני שנייה פה רוצה לחדד משהו, כי אני מכיר את שלומי מההתחלה. זאת אומרת ששלומי התחיל בכלל לפני שנה וחצי, שנתיים, שככה הוא חיפש את עצמו, התחיל עם הסוכנות... לא, לפני 3 שנים התחלתי. לא, בסדר, אבל שלומי כבר עושה יזמויות מגיל 13. כן, אבל בגיל 12. בשנתיים יותר האנדזון, זאת אומרת, נכון, לפני 3, אבל בשנתיים זה היה יותר האנדזון, ממש להיכנס, אתה יודע, בית ספר. לעולם האי-קומרס, כן. בדיוק. אז הוא התחיל שנייה עם הסוכנות לפיתוח אתרי שופיפיי, שעבד בצמוד אליי, באקסלרטור. ומזה אחרי זה הוא ניסה גם לעשות איזשהו אתר אי-קומרס בין של פטריות, מישהו של ארצות הברית. ושניהם לא הלכו לו יותר מדי. זאת אומרת, אני לא רוצה להגיד כישלון, כי כישלון זה סובייקטיבי, אבל לא הלכו לו, זאת אומרת, הוא סגר, זה לא הלך. ואז הוא הגיע ל-MBG, והוא תפס. אז קודם כל אני בא ואני אומר שלא השתנה שום דבר בשנתיים האלה, זאת אומרת, מה שדוד, אבא שלו, אבו פופו, נתן בהתחלה ונתן באמצע, ונתן בסוף, הוא אותו דבר. ברמת הידע, ברמת הזמן, הוא אותו דבר. אז לא מצליח בזכות עצמו, קודם כל, כן,
היית שותף בהצלחה שלו, כי הבאת לו כלים מאוד מאוד חזקים, אבל אם כלים לא הולכים לשום מקום, צריך שמישהו ייקח את העט חפירה הזה ויחפור למטה. אם הקלפים לא מנצחים, אנחנו משחקים פוקר ביחד. נכון. לא בהכרח זה ואתה שיש לך... מפסיד כל הזמן. ואני מפסיד, אז הנה עובדתית, ולמי אני מפסיד? לדניאל וסף. וזה לא אומר שאם יש לך את הקלפים ביד, בהכרח אתה הולך לנצח. נכון. נכון? זה פוקר לכל דבר. אבל אם יש לך את הקלפים ביד, ואתה יודע לשחק איתם טוב, אז יכול להיות שאתה תנצח. תן לך אני גאה בך, זה שהוא יודע לשחק פוקר, הוא מביא לי קונוטציות עם פוקר ואי-קומרס. תכף נדבר על כדורגל. זה כבר הנקסט לבל. אז זה היה חשוב לי באמת לציין, כי אתה יודע, אני שהייתי שומע, אתה יודע, אם אני שם את עצמי ושומע את הפודקאסט, אני אומר, טוב, הוא הצליח בגלל שהוא הבן של, כמו שאנחנו מדברים הרבה אנשים, אנחנו אומרים, אתה יודע, הוא הצליח בגלל זה, והיה לו... אז לא, פה זה לא המקרה, יש מקרים שזה באמת נכון, כי אבא בא נותן לך את הכל ורוץ, פה זה לא המקרה, אז באמת שפו לך, טוב, מי שראה את הכל מאחורי הקלעים. אז אני שנייה חוזר הרבה מאוד אחורה ל-MBG, כי בשביל זה אנחנו פה, ובאמת זה, מבחינתי זה סיפור הצלחה שהוא מטורף, שהרבה אנשים יכולים ללמוד ממנו. אז בעצם ראיתי את המודעה, עשית את הטסטים, בטסטים העלית המודעה, כמו שאמרת, ספנד יומי, בוא נגיד עד ששרפת 300 שקל, לא עבד, היית ממשיך למוצר הבא בערך, נכון? בדיוק. 300 שקל שרפת? לא, זה כנראה לא טוב, אין לי מה, כי אם המינימום אני שם 300 שקל מצליח מביא בחירה, לא קשור רווחי, לא רווחי, אני רוצה לראות שאנשים קונים את הדבר הזה. שיש עניין. שבעצם העניין זה ההזמנה עצמה. בדיוק. אוקיי. בדיוק. ואז זה עבד לך, נכון? זאת אומרת, רכשו. עברו, אני חושב שעתיים, ושתי רכישות נכנסו, וישר אמרתי, טוב, יש פה, כאילו, מההתחלה האמנתי במוצר הזה, אני ישר קלטתי אותו ואמרתי, בעין, אתה אומר, זהו. אני חושב שזה טלנט, בסדר? זה טלנט שיש לו, שהוא יכול להסתכל על מוצרים, ולהגיד, אוקיי, זה יעבוד, זה לא יעבוד, זה יעבוד. אני לא רואה את מה שהוא רואה. זה ייבחן בפרויקטים הבאים. זה לגמרי ייבחן. כבר על 4 דברים חדשים. כן, אני יודע על מה, אני אומר, זה ייבחן בפרויקטים הבאים. כן, כן. תראה, בדיקת התכנות ראשונה של המותג הראשון כבר היו מחירות, כן? אז מבחינת הוולידציה זה עבר. עכשיו אנחנו עובדים כבר להביא את המוצר, ויש עוד 2 מותגים בפיתוח. טוב, אז בעצם הוולידציה עבדה. כן. המוצר אין לך אותו, נכון? המוצר אין לי אותו ביד. אז מה אתה עושה? אין לי כלום. אני מזכה ישר את הלקוחות. אוקיי, שלח הודעה, כאילו אין לי את המוצר, מצטער, קחי זיכוי. הכי מצחיק שהם קונות אחרי זה, כשהמוצרים מגיעים. אז... יותר מצחיק זה שהם אשכרה מתעצבן, לא מצחיק, אבל אתה רואה את ה... כן, הם מתבאסות. הם מתבאסות, הם שלחו לשלומי מייל חוזר, אבל למה ביטלתם לי את העסקה? אני רוצה את המוצר. כן. זה חזק הרבה יותר. זה הוולידציה, זה הוולידציה. בדיוק, זה ששלחה מייל, זה כבר... היא החזירה מייל ואמרה, למה ביטלתם את המוצר? אני רוצה את המוצר. ושתי הבנות, נכון שלומי? זה שתי הלקוחות שהזמינו את ה-MBG, שזה היה על הנייר. נכון. הם חזרו וקנו כשהיה לנו את הסטוק בארץ. נכון. שלחתי להם הודעה והם חזרו לקנות. אוקיי, אז... הבאתי להם סיימת את השלב של חייב, סיימת את השלב של הטסטים, מה הלאה? מה אני עושה? אוקיי, לקחתי מוצר, ראיתי איזשהו כיוון מעניין, עשיתי טסטים, דף הכי פשוט, נמכר לי, מה הלאה? אז מה הלאה? אז במקרה הזה אנחנו הלכנו על להביא סטוק, ממש אני רציתי לבסס את זה כמו שצריך. מההתחלה, שלקוחות יקבלו את זה תוך 2-3 המוצרים, ובאמת יהיו סופר מרוצות. חוויית לקוח הכי גבוהה שאפשר. ובאמת התחלנו לעבוד עם וויל, שזה הספק שלנו. התחלנו לעבוד על להביא את הסטוק, מיתוג, הכל, אריזה. שמה, מה וויל עושה? הוא כאילו סוכן? הוא הסוכן. הוא הסוכן שלנו, הוא דואג להכל, מאלף עד תף, הוא דואג לאריזה, הוא דואג למתג את המוצרים, הוא דואג לשילוח, להכל. כמה חשוב להביא אותם מכל המפעלים. לגמרי, כמו שאמרתי, הוא תופר את הכל מאלף עד תף. כמה חשוב שיהיה סוכן טוב? שמע, זה הביזנס. זה הביזנס לגמרי. זה הביזנס. שיש לך ספק טוב. השמם עם הגבול. כן, שיש לך ספק טוב שיודע לדאוג לך למוצר טוב. וגם עושה עבודה מקצועית, אקסל עם הכל. אתה יודע בדיוק מה אתה מקבל, את השקיפות מלאה. זה השמם עם הגבול. אז בעצם הלכת ולידציה, ואז הלכת לכיוון של להזמין סטוק, נכון? כן. שבעצם ברמת הסטוק, מה היה לפני? בניתם איזושהי אסטרטגיה, מה אתם רוצים ברמת הלקוח, מה הוא אמור לקבל, כאילו מה היה שם? אנחנו בנינו את הערכה, ידענו שבתוך הערכה יש אינסרט, עם QR קוד, כן, ברור, בנינו את זה כאילו, לא היה איזה אסטרטגיה, אבל כן מיתגנו את זה, כאילו שיראה פיין כזה, אתה יודע, הלקוח מקבל את זה, ולא עכשיו מגיע לו עם שקית ברק כזה. ברור, אלי אקספרס. אז בעצם שלחתם את המוצר לסוכן, כמה זמן אתם בתור התחלה ראשונית? 100 יחידות. 100 יחידות. כן. 100 שלחתם למוצר לסוכן,
הזמנתם ממנו את הקרטונים, אינסרטים, הכל כמו שצריך, מיחידות. פדקס לארץ, 5-6 ימים בארץ, הכל עבר בשלום. הכל עבר, יחידות, הכל עבר בשלום. מדהים, כאילו 100 יחידות היו אצלנו, זה עוד עבר בשלום. זהו, וואי. ובזמן הזה בעצם מה קורה עם המותג מאחורי הקלעים? מתחילים לעבוד על קריאיטיבים, מתחיל לעבוד על עוד, כאילו, מתחיל לייצר את הקריאיטיב הראשוני שעבד, ייצרתי אותו עם התמונה שלנו, ומשם זה פשוט טס. כאילו, הקריאיטיב הזה פשוט עשה לנו כל כך הרבה כסף במהלך הדרך, ומתחילים עדיין לעבוד על הקריאיטיבים ועל UGC ועל כל התכנים, בעצם מפתחים את האינסטגרם, את הפייסבוק, מה שצריך. כמה מהר טסו לך מהחתיכות? ברגע שבעצם התחלת למכור? שבוע וחצי. שבוע ורבע. שבוע וכמה, ויומיים. שבוע ויומיים בעצם. שבוע ויומיים נגמר 100 היחידות. נגמר 100 היחידות, כן. עושים הזמנה חדשה. בינתיים מה? עוצרים קמפיינים? אני לא זוכר אם לא, עשינו פרי-אורדר. פרי-אורדר. עשינו פרי-אורדר. עשיתם פרי-אורדר. אמרנו להם, חבר'ה, נגמר, אזל מהמלאי. מי שרוצה להזמין, יכול להזמין בהזמנה מוקדמת. הקצב לא ירד. הקצב לא ירד. והקצב היה אותו דבר, גם עם הפרי-אורדר. הורדנו טיפה תקציבים, אבל הקצב של המכירות היה מטורף. זאת אומרת, אנחנו כבר היינו עם מאות הזמנות, כשאין לנו את הסטוק, ואנחנו רק עכשיו מכינים אותו, ואז לוקח עוד איזה 3 שבועות עד שהסטוק החדש מגיע, שזה כבר כמות של כמה מאות יחידות, ואז הוא נתקע לנו במכס. וואי, זה היה 200, לא 200. 500. 500? כן, זה היה באזור נכון, 500. שזה בעצם נתקע במכס, כן. וכל הזמנות פרי-אורדר, מה עושים? וואי, זה היה נורא. זה היה איזה 2-3 שבועות של חוסר ודאות, כי זה היה על הקבוטון, זה היה על הדוקרן, ולא היה סיווגים לזה, לא היה כלום, לא שייכו את זה, לא הצליחו לשייך את זה לאיזה סיווג כלשהו, אז היינו בחוסר ודאות לא נורמלית, אבל מה שהפתיע אותי הכי הרבה זה שהלקוחות הסכימו להמתין, הם הסכימו להמתין למוצרים, זאת אומרת, כל מי ששלח לי הודעה, ישר אמרתי לו, ממש מתנצל, כרגע יש לנו עיכוב במכס, אם את רוצה, אני יכול להביא לך זיכוי. תראה, מה שהיה פה זה דבר כזה, הקבוטון, שזה היה את הטקטי שיש לנו בתוך הערכה, הוא החליף סכין. זאת אומרת, במקורי רצינו לשים סכין, מפתח סכין, אבל ידענו שמפתח סכין זה עומד בסיווג של נשק קר. נכון. העט, ממה שבדקנו, לא דורש שום תקן ושום סיב, הוא נמצא בחוק יבוא חופשי, בלי בעיה. וכשזה הגיע לארץ, המכס החליט לקרוא לזה פיגיון, כמו סכין. ומשם התחיל הפינג פונג. הם קראו לזה נשק קר. מהרגע שקראו לעט טקטי הזה נשק קר, משם התחלנו פינג פונג בין מכס, משרד הכלכלה אומר אבל אין לו סיווג. הבירוקרטיה הישראלית. הבירוקרטיה הישראלית, כשבינתיים יש לנו כבר מאות בקלוג של הזמנות, שכבר נצברות לנו. מצטברות, ולקוחות אשכרה כאילו מחכות לזה. מה שיפה, אוקיי, וזה בדיוק ההבדל בין לבנות את זה ככה, לבין לבנות את זה כחנות דרופ שיפינג שעובדת על מוצר אחד, זה שאם בזמן הזה שהם חיכו, הם היו מוצאות את המוצר הזה במקום אחר, היינו מקבלים ביטולי הזמנה אחרי הזמנה אחרי הזמנה, ותחשוב שהסחורה בדרך לארץ, כלומר שילמנו עליה כבר שילמנו להביא את הלקוח בפייסבוק, וכל העלויות כבר נכנסו לבפנים, ואז בום, זיכויים. עכשיו אין לך מה, כשבן אדם רוצה זיכוי, אתה לא תתחיל לאיזה. ברור. ההפסד הכספי שהיה יכול להיות לנו פה, אם לא היה מדובר במוצר בשיטה של הבינדול, במוצר מבודל, בנדל מבודל, זה היה באותו רגע סגירת העסק. כאילו, היינו מפסידים מכל הכסף. עצם זה שבנינו את זה בצורה כזאת, ויצרנו לזה את הבידול שלו, וזה כבר מוצר שלא קיים, וזה מותג, וזה כבר 100 אנשים שכבר קיבלו את הסטוק הקודם, שפשוט עונות על שולחות תגובות. היו מרוצות, כל התגובות של כל המודעות שלנו התמלאו בביקורות חיוביות. מטורף. כאילו היה שם UGC מטורף, היה שם גם ריוויוז. לצלם להריץ קמפיין. ממש ככה, היה ריוויוז על המודעות שעבדו של לקוחות קודמות מתוך 100 יחידות, וזאת הסיבה, כששואלים אותי למה כן צריך מלאי, לא צריך מלאי, את המלאי הראשון אתה רוצה אצלך. אם אתה יכול, ואתה יכול לשים את ה-5,000-6,000 שקל, כי זה מה שזה עולה, 100 יחידות ראשונות, אם אתה יכול לשים את ה-5,000 שקל, זאת תהיה השקעה כנראה הכי טובה שאתה יכול לשים בהנחה, וכמובן כאילו עשית ולידציה. בהנחה עשינו ולידציה, ראינו את המחירות, אתה יודע שהמוצר הזה עומד להימחר, והבנדל הזה יימחר טוב, ואתה באמת פותר בעיה, כנראה שזאת תהיה השקעה
מכל ההשקעות שקיימות בעולם, זאת תהיה השקעה שתחזיר את עצמה באקסים, במכפילים הכי גבוהים. בתור מי שמתעסק גם בנכסים. בואו נדבר קצת מספרית לאיזשהו כיוון מעניין. כן. בא אליך העסק הזה, שהזמין 100 חתיכות, 5,000 שקל, מכר את כל ה-100 חתיכות. אוקיי, מכר ברווח, הכל טוב, הכל יפה. כמה העסק הזה שווה? בערך. עשרות אלפי שקלים? מאות אלפי שקלים? אני לא הייתי יכול לשים עליו תג מחיר. עכשיו שאל אותי, זה שווה? כי זה ספציפית מעניין, כי אתה אומר השקעה, 5,000, סתם 5,000. הוא שווה השקעה, אוקיי? הוא שווה השקעה. זאת אומרת, אני יכול להגיד שהעסק הזה שווה למשקיע פסיבי, שרוצה עכשיו להכניס כסף ולהשתתף ליהנות מהרווחים של העסק הזה, שווה לו לשים את הכסף על היזם. הוא שם על היזם, הוא לא בהכרח שם על המיזם הספציפי הזה, אבל הוא שם על היזם. ואז אני אומר, אוקיי, זאת תהיה באמת באמת השקעה טובה. אבל מישהו אחר עכשיו שיקנה עסק שהוא בתחילת הדרך שלו, בחודשיים 3 הראשונים, יכול להיות שזה הטרנד. יכול להיות שקנית עכשיו את העסק הזה, וגם אין לו עדיין שווי. שווי אנחנו מודדים לפחות במינימום P&L, Profit and Loss של שנה. במינימום דוחות רווח והפסד שנתיים. מינימום. עסק של חודשים, אין לו עדיין ולידציה. אין לו עדיין ולואציה, סליחה. Evaluation. אין לו. אתה לא יכול להעריך את השווי שלו. אז אין פה יכולת באמת למכור את זה. מה גם שמדובר במוצר אחד. עסק זה צריך להיות בעיניי, והיכולת שלי למכור עסקים זה חנות עם כמה מוצרים בתוך נישה, או גנרית, בסדר? אבל שיש לה כבר פרק זמן שהיא עבדה. אז בעצם ברמה, אם אני שנה הולך אחורה ואחרי זה נמשיך קדימה מן הסתם, מצאנו מוצר שהכי חשוב שיש לו בעיה שהוא פותר. המוצר פותר בעיה, כמה שיותר דחופה, ככה יותר טוב. נכון. למשל, שאתם הלכתם על הגנה עצמית, שזה בעיה מאוד מאוד קריטית, גם בזמן המלחמה וגם כל הדברים שהיו, זה היה, בוא נקרא, יש כמה בעיות, זה יכול להיות בשלב הראשון, שלב שני, שלב שלישי. למשל, שלב שלישי, סתם אני זורק, פתרת בציפורניים, בסדר? זה בעיה, אבל היא לא כמו הגנה עצמית. אז מצאת המוצר, הרצת עליו טסטים, הטסטים עובדים, אם לא עובד אני זורק לפח, עובר למוצר הבא, נכון? או משנה קריאיטיב ובודק שנייה. כן, אנחנו עושים, רגע לפני שאנחנו פוסלים את המוצר לגמרי, אנחנו קודם כל נעשה איזשהו סיום מוחות כזה, ונבדוק כל מיני כיוונים, מסרים שלא עבדנו עליהם, ננתח עוד פעם את הקהל יד, נראה באיזה עוד דברים לא נגענו, ובאמת... נותן לו second chance. בדיוק, ניתן לו עוד איזה הזדמנות שנייה, ואם גם ההזדמנות שנייה לא עובדת, אז אומרים, יאללה, חלס, מעיפים אותו וממשיכים למוצר. אוקיי, אז הרצנו טסטים, עבד, מעולה, מזמינים את 100 חתיכות הראשונות של המוצר. מפה, מה אני עושה עליו? זאת אומרת, מכרתי 100, 200, 300, 400, 500, מה היה אופן השיווק שלכם? רק פייסבוק? היה דברים אחרים? אז התמקדנו בהתחלה רק בפייסבוק ואינסטגרם, אני גם חושב שצריך למצות קודם כל פלטפורמה אחת, ואחרי זה לעבור לעוד פלטפורמות ברגע שאתה מגיע לאיזה רף מסוים. מה זה מבחינתך מיצוי? מה, סיימת את הסוס? לא, באינסטגרם ופייסבוק אין מיצוי. אבל בכללי אני פשוט רציתי להגיע לאיזה רף מסוים ואז לעבור. זאת אומרת, כאילו 200, 600, 400 חתיכות? בדיוק. בקבוצת פייסבוק. כן, בחרתי בקבוצות, אבל זה לא כמו פייסבוק ואינסטגרם, ובנוסף... מה נגיד היה בקבוצות? אני שנייה עוצר אותך. בקבוצות זה היה בהתחלה עוד. עשינו שיתופי פעולה עם קבוצות, זה גם היה מעניין. מכרנו שם לא הרבה, לא בכמות של המודעות, אבל הצלחנו להעיף שם אחלה של ROI'ים. גם ה-awareness מטורף, אתה לא יודע להגיד כמה הגיע לך אחרי זה, כי אנשים שראו אותך ואז אחרי זה קפצתם ממומן, כאילו, זה שיווק, אתה לא יכול למדוד כל דבר. כן, אז עשינו גם קבוצות פייסבוק, שזה גם אחלה של אופציה למי שאין לו תקציב יותר מדי עכשיו לממומן, למרות שאני חושב שכדאי להתחיל עם ממומן, ועשינו גם את זה, ובנוסף התרחבתי לעוד פלטפורמות, לטיק טוק ולגוגל, גוגל חסמו אותי, בטענה גוגל אדוורדס, הכוונה. גוגל אדוורדס. אוקיי. חסמו אותי בטענה שאני נשק קר או משהו כזה, וגם לא נתנו לי לעשות אפיל. חוזרים לעניין של הקבוטון. כן, בדיוק, זה נטו זה. אנחנו מתמודדים עם קושי קצת, בגלל המוצרים שיש בתוך הערכה. כן, ובנוסף, היה משהו מאוד מעניין. אוקיי? מישהי העלתה אותנו לטיק טוק, בסרטון אנחנו לא מכיר אותה, לא מכיר. לא שילמתי לה, לא כלום. היא העלתה פשוט איזה סרטון כזה מאוד, כזה מעורר... רגש? מעורר רגש כזה, היא כתבה פה, ואתה יודע, עברת מה שעברת, ובאמת הסרטון התפוצץ, כל התגובות, מאיפה זה? אמרתי, טוב, יאללה, אני ארים על זה קמפיין בטיק טוק,
אז לקחתי, יש אפשרות של לעשות קולאב, לא קולאב, אני חושב שקוראים לזה... קולאבוריישן, בדיוק, קולאבוריישן, ובאמת לקחתי את הסרטון שלה, הרצתי על זה, וזה באמת נתן לי אחלה של חשיפה קודם כל, ובנוסף זה גם נתן אחלה של רועסים, עד שחסמו לי גם את הטיקטוק. גם טיקטוק בגלל ההגנה עצמית. אז היום בעצם אתם עובדים פייסבוק, אינסטגרם ומשפיעניות, זה הדרך שיווק? בדיוק ככה, ובנוסף עכשיו מתחילים להכניס גם את ה-SEO. וגם יח"צ. ויח"צ. שיח"צ מה זה אומר? יח"צ כתבות... זאת מישהי מקצועית, שהיא מחוברת לכתבים, עיתונאים, כל כתבות תוכן וכן הלאה, והיא בעצם מייצגת את המותג, עובדת על ריטיינר חודשי, ודוחפת את המותג במס מרקט של אתה יודע, של המדיה, כן, המדיה, בדיוק. המדיה הכללית. בלי לשלם על התכנים, זה בדיוק התפקיד שלה. התפקיד שלה זה להכניס את זה לנייטיב. ריטיינר חודשי והיא דואגת להכל. ונייטיב באופן מאוד מאוד אורגני כזה, זה ייכנס לתוך תוכניות בוקר וכדומה. אוקיי. שזה כבר מהלך חדש יחסית, נכון? כן, זה חדש. אוקיי. זה חדש באופן כללי גם בעשייה שלי באי-קומרס, כי לקחתי את זה מעולמות של העולם הישן, של הפרסום. המסורתי. המסורתי. במסורתי, כל מותג שקצת תופס את עצמו כמותג, משתמש ביחסי ציבור. זה משהו מאוד נחשב. זאתי שגם שכרתי, שדרך אגב יהיה פרק פודקאסט שלי איתה עוד מעט אצלי. מעניין. וזה באמת פעם ראשונה שאני כאילו לוקח את העולם המסורתי, עולם הפרסום המסורתי, ומכניס אותו לעולם הדיגיטל, ובודק איך לעשות את השילוב הזה. אני חושב שזה יהיה בשורה מאוד מאוד מעניינת, ברגע שזה יצליח על My Bodyguard, ליזמי אי-קומרס שבאמת סובלים מהעלויות המטורפות של הפרסום הממומן. אבל עכשיו תחשוב, אם אני עכשיו מצליח לייצר פינות בוקר, אוקיי, אנחנו ממש בהתחלה, התחלנו רק ביולי, ואנחנו מצליחים לייצר עכשיו פינות בוקר, ולהגיע לפינות בוקר בטלוויזיה, תחשוב על הקריאיטיב שזה מייצר לך. ברור. תחשוב מה קורה כשאתה מריץ כזה דבר במודעות ממומנות. זה ולידציה ללקוח ברמה מטורפת. כי אנשים ברגע שהם ראו בטלוויזיה, זה כבר 50% מהעבודה. טלוויזיה זה הסמכות הכי גדולה, טלוויזיה, רדיו. אז אני מאוד מאוד אשמח לראות את זה עובד, וכשזה יעבוד, זה יהיה בהחלט בשורה לעולם האי-קומרס, באמת. ושאתה one product store, מתי שלא נשרף לך הסוס של המוצר? אז אנחנו מתחילים ב-one product store, אנחנו לא ממשיכים, המטרה שלנו בעצם בכל האסטרטגיה הזאת, בכל השיטה הזאת שפיתחנו, שלומי ואני, זה לחדור לתוך נישת כאב, ולעשות את זה דרך מוצר אחד שזה בנדל. once יש לנו כבר את הדאטאבייס, את ההוכחה החברתית, את הלקוחות שמרוצות מאיתנו, ומרוצות מהמוצר. וכשיש לנו את זה, מפה אנחנו מרחיבים את זה לחנות. ואת זה אנחנו עושים איך? עם Light Funnels. עוד אפשרות לקדם פה אחד מהמוצרים שלי. אז Light Funnels באמת נותנת לנו את האפשרות להתחיל בפאנל מחירות של מוצר אחד, עם אפסלים, דאונסלים וכל מה שמאפשר לנו להגדיל את ה-average order value, ואז לעבור למצב שיש לנו חנות בנישה, ועכשיו אנחנו עובדים עם יבואנים בארץ, דווקא בארץ, למשוך מהם מוצרים למלאי שלנו. כן, נוספים. בנינו קולקציה. בדיוק, מ-one store product, שזה בעצם הקיץ, רכבתם עכשיו לחנות עם סל מוצרים יותר רחב. כן, בנישה של הגנה עצמית, וזאת החנות הראשונה בישראל, שזאת הגנה עצמית לנשים. בדיוק. וזה המטרה, להיות החנות להגנה עצמית לנשים באופן כולל, וזה מכניס בתוכו הרבה מאוד דברים. נכון. ועד משם זה כבר קורס דיגיטלי אולי. לא, משם זה עסק, שיכול כבר להיות עסק, מותג בנישה, לרוץ איתו שנה וחצי, שנתיים, ואז יש לך שווי. דיברנו על האקזיט, זה מותג לאקזיט. רק כשיש לך מוצרים, וכשיש לך קהל לקוחות, ואתה יכול להראות return customer rate של אחוז גבוה של לקוחות חוזרות, ובעצם אתה בונה את זה עם אסטרטגיית אקזיט, שאומרת שבסוף אנחנו רוצים למכור את הדבר הזה, והוא שווה כסף. וההתרחבות לסל מוצרים לזה, זה בעצם מה הסיבות? זאת אומרת, למה מישהו יכול, אני מכיר, אמרנו מותגים שיש להם one product store, והם עושים מיליונים. אז למה בעצם להתרחב? כאילו, מה... כי אתה לא יכול לדעת מתי המיליונים האלה ייפסקו, כשאתה רוכב על מוצר אחד. אני גם לא מכיר המון בישראל חנויות של one product store, יכול להיות שאתה מדבר על ארצות הברית. קשה לי, כאילו... יש בארץ, אבל אני מסכים איתך שרבות הברית. בישראל מאוד מאוד קשה, אתה גומר את הקהל די מהר, בסדר? חצי שנה, סיימת. אפילו פחות, אנחנו מרגישים שכבר היום המוצר שלנו,
אין מישהי שדיברתי איתה על המוצר לאחרונה, ולא ראתה את המודל. בוא נגיד ככה, באמת. הגענו לקהל מאוד רחב. הגענו לקהל מאוד מאוד רחב של נשים שראו את המוצר. יכול להיות שהגענו להרבה במדינת ישראל. עכשיו, המטרה היא באמת להרחיב את הערוצי חשיפה, שזה אנחנו עושים יח"צ, שזה אנחנו עושים עבודה עם יוצרות תוכן, מגזר ערבי, למשל. אנחנו פותחים את המגזר הערבי. אז אתה מרחיב את המעגלים, אבל זה לא מספיק על מוצר אחד, כי מתישהו גם זה ייגמר. אז אתה רוצה לצאת לנישה הגדולה יותר. אתה מתחיל מלמטה, ומתחיל לעלות למעלה. גם אני חושב שה-average order value בחנות, זה כבר לא, כאילו, אתה יודע, מוצר ועוד אפסלים, זה כבר עגלה שלמה של 700-800 אלף, לא שלא קרה לנו, כאילו, קרה לנו שמישהי באה, קראה את כל החנות, לקחה ב-1,200 שקל מוצרי הגנה עצמית, כאילו היא הולכת עכשיו... שמוצר עולה בערך 150 שקל. כן, מוצר עולה 150. כן, זה מין 10 חתיכות. כן. אבל אז יהיה הרבה יותר קל להגיע לשווי עגלה כזה, כי אתה יודע, יש מוצר כזה ומוצר כזה ומוצר כזה ומוצר כזה, בלי לקחת עכשיו כמויות של אותו מוצר. אז זה באמת יגדיל לנו גם את ה-order value, וזה פשוט מרחיב אותנו לעוד, אתה יודע, לעוד כיוונים. ואיפה אתה שם את הנקודה במותגים הבאים שעכשיו אתם עובדים על 4 פרויקטים בערך? זאת הנקודה שאתה אומר, מ-one project אני מתרחב לעוד מוצרים, כאילו מתי אתה שם את האצבע ואתה אומר, יאללה, בוא, אני עושה פה מהלך שהוא סיכום קצת יחסית, אני מגדיל סל מוצרים וכבר יש לי כסף, אז בסדר, אני עושה בדיקת התכנות על כל מוצר, אבל אני אביא מינימום אליי הביתה. אתה תמיד שואף להגיע לשם. המוצר אחד זה רק בשביל לחדור. זה אסטרטגית, אוקיי? אסטרטגית אנחנו חודרים דרך מוצר אחד. דרך אגב, תסתכל על כל המותגים הגדולים בעולם, שהם מותגים גדולים כבר. כולם התחילו ממוצר אחד. זה הדרך הכי נכונה... יש לך דוגמאות בשלב? כן, אתה מכיר את הכובע של גרני, זה עם הנשר והזאב, עם הכובע של החיות. כן, כן. הם התחילו מחיה אחת. וואלה. יש להם היום קולקציה שלמה של חיות. כל החיות שיש. קוקה קולה התחילו ממוצר אחד, היה רק קוקה קולה. נכון. מה יש להם היום? את ספרייט ואת פנטה, ותראה כמה מוצרים. זה סתם רק מה שאני זורק מהראש, אבל תסתכלו מסביב על מותגים גדולים שהם באמת התפתחו למגוון ענק של מוצרים, כולם התחילו מאותו מוצר אחד. סטנלי של הבקבוק, התחיל מבקבוק אחד. הוא לא יצא עכשיו קולקציה של מיליון צבעים ומיליון סוגים וגדלים וחומרים. היה לו מוצר ברזל אחד. איך זה נקרא? אלומיניום. האיכות, לא הכמות. אני חושב שהיכולת לחדור לתוך נישה ממוצר אחד מבודל, להביא בשורה לתוך הנישה, הבידול, אוקיי, זה הבידול, זה מה שיאפשר לנו לחדור, אוקיי? עכשיו עשינו חדירה. יצרנו את הדאטאבייס, כמו שאמרתי, יצרנו את הכסף, את הקשפלו, מה שאנחנו רוצים, הקשפלו זה המלך. יצרנו את התזרים מזומנים, מפה אנחנו צריכים להתרחב בתוך הנישה. כשהתרחבת לחנות, צריך גם לשים לב. אנחנו מדברים פה על עסק אונליין, ולא לשכוח שעסק אונליין בסופו של דבר, המטרה שלו להיות כמה שיותר פסיבי, וכמה שפחות לשים את הזמן של הבעלים על העסק. אז אתה משתמש באוטומציות, וברוך השם יש לנו היום, בלי עין הרע, שפע של כלים שלא היו לנו בעבר. נכון. אנחנו היום, ברמה שכל המערכות האוטומציות שיש לנו בתוך העסק הזה, מדברות אחת עם השנייה. שלומי יכול לספר, שומר ישראל, ויש לנו את התמונה המפורסמת שרואים אותך במרפסת עם הניילון על הרצפה. הכל ידני. הייתי צריך לעשות הכל ידנית, אני הייתי מרסס את הספרי השחור על המוצרים, הכל בקיצור ידני לגמרי. תשמע, עסק שהוא ידני, יש לך איזשהו מגבלה, שוחק גם, בסקלביליות שלו, והוא שוחק ברמות מטורפות. ולכן מההתחלה אנחנו לא נרצה להיות אלה שמייצרים, אם אנחנו יכולים להיות גם אלה שלא מייבאים גם טוב, אני חושב שהכסף נמצא בריסיילינג. אם אתה יכול למכור מחדש באיזושהי זווית אחרת, או ללקט כמה מוצרים ביחד ולמכור אותם כמוצר חדש, אני חושב ששם היכולת באמת לייצר כסף, התחלת את השאלה הראשונה עם מרג'ין, זאת הסיבה שיש מרג'ין גבוה. ברגע שאתה לא יכול להשוות אותי לשום דבר אחר, אני יכול כבר לגבות אם אני רוצה כל מחיר. נכון, אתה קובע את השוק. נכון. אז ככה לסיכום, דברי סיכום. אני חושב שלא דיברנו אפילו על משפט אחד על הורים בגילאים שלי. אני חושב שהקשר שנוצר ביני לבין שלומי,
זה קשר שכל הורה רוצה. עכשיו, מה אתה עושה בשביל להגיע ליכולת שלך, לתת לילדים שלך את האפשרות לבחור? מה אתה עושה בחיים בשביל לעשות את זה? כי את השינוי לילדים שלך אתה לא יכול לעשות סתם, זה לא יבוא מעצמו, אלא אם כן הילד באמת פנומנל, ויש לו איזה משהו יזמי, כי לנתק את שרשרת הדורות של העובדים השכירים, העובדים שכירים, כן, במרכאות, אין לי שום דבר נגד אנשים שכירים, אני הייתי רוב החיים שלי שכיר מאשר עצמאי, ואני חושב שקיבלתי המון, אבל אף אחד לא ילמד אותנו איך ללמד את הילדים שלנו. ואם אנחנו במצב שמישהו צריך ללמד את הילדים שלנו מה לעשות, אז אנחנו כהורים נכשלנו. המטרה של הורה זה ללמד את הילד שלו. לא לחזור הביתה בערב ולשבת לצפות נטפליקס ולחשוב בטעות איכשהו שהבית ספר לימד אותו משהו. והרבה אנשים נופלים בזה. הבית ספר לא מלמד כלום. אני לא רוצה להיכנס לעולמות האוניברסיטה, בסדר? לא נפתח את זה. אבל הבית ספר לא מלמד אותם את המקצוע לחיים. הבית ספר לא מכשיר אותם להתמודד עם מוצרים שנתקעים במכס, ועכשיו כל כך הרבה אנשים שאתה צריך לעמוד מולם, ולתת להם פתרונות. וזה קושי מנטלי עם מיינדסט, שרק מי שעושה את זה בידיים שלו, יכול לפתח. ומי שלא עושה את זה, לא יודע איך לפתח את זה. ופיתוח שרירי העצמאות זה באחריות של כל הורה והורה. ואם אתם לא יודעים לפתח את השרירים של הילדים שלכם, סימן שלכם אין את השרירים האלה. אז אני חושב שכל הורה צריך וחייב, זה ממש אחריות וחובה של הורה, לדעת לפתח את השרירים של הילדים שלו, שרירי העצמאות. ולכן אני מציע לכל אחד, כבר היום, וגם אם אתה בגיל 50, וגם אם את בת 56, וגם אם את בת 67, אם עוד לא פיתחתם את שרירי העצמאות של עצמכם, זה עכשיו הזמן לעשות את זה. אוקיי, אז אולי בגיל 67 כבר פספסתם לפתח לילדים שלכם, אבל לעצמכם אתם חייבים. מי שנמצא עוד בגילאים צעירים ויכול לפתח לעצמו את השרירי העצמאות ולהתנסות, בהכרח גם הילדים שלו. בהכרח הילדים שלו גם יקבלו את זה ממנו. והדרך הכי טובה לעשות את זה, זה ללמוד מקצוע e-commerce. אז יש בעצם את MBG, שכרגע מה שנקרא הצלחה כבירה ורק ממשיך לעלות, ויש עוד 4 פרויקטים של מותגי e-commerce. נכון. אז אני מקווה שניפגש פה לקסטדי את הבאים. ניפגש בהחלט. ניפגש. יאללה, אז תודה רבה שהגעתם, היה תענוג, כיף לארח אתכם, כמו תמיד. ואני מאחל לך שלום המון בהצלחה. תודה רבה. אתה לגמרי השראה להמון יזמים צעירים, וגם אתה דוד השראה להמון אבות שמלמדים את שרירי העצמאות. יכול להגיד שאני בתור אבא לשניהם לוקח הרבה, כי זה באמת מאוד מאוד חשוב. תודה רבה שהגעתם, היה תענוג. תודה שהירחת. בפרקים הבאים. אז זהו חברים, נגמר הפרק. האמת שגם אני עצוב, זה לא פרידה, זה רק שלום. אם אהבתם את הפרק, מוזמנים לשתף ולדרג בספוטיפיי, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים.